שלום רב לכם וברוכים הבאים לאולפן האולימפי, שיח מומחים ואנשי אקדמיה שיעסוק בסוגיות שונות מעולם הספורט ההישגי. הפורמט הזה הוא יוזמה משותפת של הוועד האולימפי בישראל ושל המכללה האקדמית בווינגייט. והיום במסגרת האולפן האולימפי נעסוק בנושא של מסורת וחידוש בתוכנית האולימפית. נמצאים איתנו שני מומחים. הראשונה, גברת יעל ארד, מומחית לפיתוח עסקי ואסטרטגיה שיווקית, חברת הוועד האולימפי בישראל ופעילה בתנועה האולימפית ולנצח המדליסטית הראשונה של ישראל במשחקים האולימפיים, ברצלונה 1992. ולצידה, ידידי ועמיתי, דוקטור עמיחי אלפרוביץ', היסטוריון, מרצה וחוקר ספורט מן המכללה האקדמית בווינגייט. טוב, אנחנו נתחיל, והשאלה הראשונה, או הנושא הראשון שאני הייתי רוצה שאנחנו נדון בו, הוא, אם אנחנו מדברים על השינויים בתוכנית האולימפית, אז נאמר כך, ב-1984 בלוס אנג'לס היו במשחקים האולימפיים 21 ענפים. זה היה הפעם הרביעית ברציפות, שזה המספר, לפני כן היה 19, אבל המספר היה די קבוע במשך כ-20 שנה. בטוקיו 2020, בין אם היא תהיה ב-21 ובין אם אמורים להיות 33 ענפים אולימפיים, מבחינת מקצועות זה הרבה הרבה יותר מזה, והמגמה היא עוד לגדול לכיוון פריז 24. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על למעלה מ-10,000 ספורטאים, על כמות גדולה מאוד של ענפים, על מגוון גדול מאוד. נתחיל איתך, עמיחי. תוכל בקצרה לזכור את השינויים העיקריים בתוכנית האולימפית בעשורים האחרונים? בתקופה הזו, כל הספורט השתנה. אנחנו עברנו ממצב של ספורט חובבני, עם טכנולוגיה שיכולה להעביר מעט מאוד ענפי ספורט בטלוויזיה, למצב שבו כל תחרות יכולה להיות משודרת, אם זה באמצעות הטלוויזיה, באמצעות האינטרנט. זה גם יצר מצב שבו, מנית מקודם, מספר הענפים צמח כמעט פי שניים, מספר הספורטאים גם כמעט הגיע לפי שניים, ואנחנו מדברים גם במספר המדליות, מספר התחרויות שמתקיימות בטוקיו יעבור את ה-330, זאת אומרת, מספר הפעמים שספורטאים יעמדו על הפודיום הוא גדול מאוד, אז כך שאנחנו מדברים בהיקף גדול יותר של ענפי ספורט, וכמובן הדבר העיקרי, אם בעבר, כשציינת את שנות ה-80, מדובר על כ-29% מהספורטאים היו נשים, אנחנו נגיע בקרוב ל-50%, וזה השינוי המהותי הנוסף, גם גידול במספר הספורטאיות וגידול במספר הענפים, שהביא את זה לאחד האירועים הכי מורכבים בכלל לייצר אותו על פני כדור הארץ. אני חושבת גם שהנושא הזה של לגדול ללא גבול הוא לא מדויק, כי אחד הדברים שתומס בך, נשיא הוועד האולימפי הבינלאומי, אומר כל הזמן, זה שהגענו לקפסיטי של 11,000 ספורטאים, של 330 פחות או יותר אירועים ו-1,000 מדליות. שזה, אם תכפיל 330 אירועים ב-3 מדליות, חוץ מבג'ודו 4, אז זה. ובסופו של דבר, היום, גם כשמגדילים את מספר האנשים, או את אחוז האנשים ל-49 נקודה משהו אחוז, וגם אם מכניסים 5 ענפי ספורט, או תתי ענפים אחרים, אתה תראה שמורידים במקומות אחרים כמות ספורטאים או כמות פודיומים, ובסופו של דבר אנחנו נשארים מאוזנים על ה-11,000 ספורטאים ועל ה-330 אירועים. וזה גם הצפי לשנים הבאות. כי בסוף עיר אולימפית אחת, עם כפר אולימפי אחד, לארח את האירוע הגדול בטבל, בכל הקנה מידה, לא רק בספורט, זה משהו שהוא, בסוף יש לו איזה גבול של קפסיטי. גבול של יכולת הכלה. האמת שאם אנחנו מסתכלים על זה גם ב... נכון כמובן שהגידול בכמות המקצועות שנשים יוצפות בהם הוא אולי השינוי המשמעותי ביותר, אבל המשחקים האולימפיים לא השתנו מבחינת מרחב הזמן שהם מתקיימים. זאת אומרת, זה עדיין 16 יום. 16 יום כשהיו 21 מקצועות, 16 יום כשיש 33 או 36 מקצועות, כמו שעתיד להיות בפריז, אם אני מבין נכון. זה בכלל אפשרי? קוראים לזה 16 ימי תהילה, ואלכס ילדי, ידידי ומורי, קורא לזה 17 בגלל היום של פתיחת המשחקים. אבל אני חושבת שהנה, עובדה שזה אפשרי. זה באמת מלאכת מחשב, זה איזושהי מורכבות מטורפת. עושים את זה גם היום, אמנם בעיר אולימפית אחת, אבל טיפה, אתה יודע, בכמה לוקיישנים מוצאים את השייט החוצה, את הטריאטלון הזה, כדי באמת לייצר את היכולת, מלאכת המחשבת הזאת. אבל זה ללא ספק, לא סתם, זה האירוע הגדול והמורכב והמתוקשר ביותר בעולם.
אבל אולי זאת הסיבה שיש כאלה קשיים לארגן את המשחקים בהמשך. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהיה סירוב די גורף של ערים לארח את משחקי 24, ובאיזשהו מקום ההחלטה להעניק לפריט 24, ללוס אנג'לס 28 ולחשוב מה יקרה הלאה, אולי נובעת מהעומס הגדול מדי על התוכנית? גם, וגם מתוך שיקול של, שהרצון של התנועה האולימפית בכלל, שבאמת יקבלו אותה, את האורחים הרבים שמגיעים ואת כל הספורטאים, עם רצון גדול מאוד. ויש ערים שבכלל אנחנו נמצאים בתופעה עולמית שרק לפני 12 שנים, בפעם הראשונה בתולדות האנושות, מספר האנשים שחיים בערים עבר את 50%. עד אז רוב האנושות חיה באזורים כפריים. והערים האלה הם כרכים, כרכי ענק. ולכן לבוא ולהכניס עוד 7 שנים של הכנות, יש לא מעט ערים שהתושבים לא ממש רוצים את זה. ופה מתחיל להיות משחק חשיבה. איזה עיר יכולה לעשות את זה? איזה מדינה יש לה תשתית הספורט שבאמת יכולה לבוא ולארח את המשחקים האלה? ואנחנו בסופו של דבר מצטמצמים למעט מאוד ערים שבאמת יכולות לקחת את האירוע הענק הזה שיביא בסופו של דבר ל-17 ימים, ואחרי זה 3 שבועות אחר כך למשחקים הפאראולימפיים, עוד כמות של אלפי אנשים. ואין לנו באמת בנמצא היום על פני הגלובוס גם את היכולות התשתיתיות של עיר, גם תשתיתיות של ספורט, וגם רצון של תושבים כדי לבוא ולחבק את האירוע הזה. ותוסיף לזה את הקטע הכלכלי. לא כל עיר סלש מדינה שעומדת מאחורי העיר הזאת יכולה להרשות לעצמה לנהל אירוע במשך כל כך הרבה שנים, זה 7 שנים לפני, לנהל אירוע שהמשמעות שלו הוא 15, 20, 25 מיליארד דולר, עם ניהול סיכונים לא קטן, גם אם התושבים רצים, וגם אם יש תשתית והכל, בסופו של דבר, מדובר פה באירוע כלכלי עצום. עכשיו, לא בכדי גם, היום הולכים לכיוון של משחקים אולימפיים ללא פילים לבנים. זאת אומרת, אם אני מתחברת למה שמיכל אמר קודם, אז בלוס אנג'לס הולכים לאוניברסיטה, והולכים בעצם להפוך את הקמפוס לכפר אולימפי. שני הקמפוס. כן, הולכים, ביפן לקחו את ההריטג' של 64 ושיפצו וזה וזה. בסופו של דבר, כולם מבינים שהדבר העצום הזה חייב לחיות בתוך זירה הגיונית. ואני דווקא חושבת שמה שתומס בך הוביל, יחד כמובן עם כל האקזקוטיב בורד של הוועד האולימפי, זה מאוד חכם, כי בסוף תחשבו על היציבות שזה נותן. ברגע שיודעים איפה המשחקים האולימפיים, יש יציבות גם בזכויות שידור, יש יציבות בהמשכיות, יש עוצמה מאוד גדולה מול נותני החסות. אנחנו מסתכלים על התנועה האולימפית, כמובן דרך המשקפיים של הנושא הספורטיבי. אבל בסוף לנהל את התנועה הזאת, שמגלגלת כל כך הרבה כסף כדי לשמר את המסורת הזאת, כדי להעצים אותה, כדי לתמוך ב-206 ועדים אולימפיים ברחבי העולם, צריך יציבות. וצריך אמון של הסטייקולדרס. סטייקולדרס, כמו שנוהגים לומר בוועד האולימפי הבינלאומי, זה הוועדים האולימפיים, זה נותני החסות. ואל תשכחו שאנחנו מדברים על נותני חסות, הטופ ספונסרס, שזה ה-13, 14, 15 חברות הבינלאומיות, שבעצם זה, אבל יש, ביפן יש היום 65 חברות שהן ספונסריות, נותנות חסות של הוועדה המארגנת. בשביל לשמר את הדבר הזה, צריך יציבות, ואני חושבת שעשו נכון, אוקיי, כל הדבר הזה של הביד, שהיינו רגילים וזה וזה, זה נורא יפה, אבל אני חושבת שזה דבר אדיר שאנחנו יודעים היום, עד 28, איפה נהיה? לא רק זה, גם הוועד האולימפי הבינלאומי, אחרי שהוא כבר נתן את שני אירוחים הבאים ל-24 ו-28, 11 שנים אחורה, כבר קרה ב-2017, שינה את האופן שבו הוא מנהל את המסע ומתן עם ערים שרוצות לארח בעתיד. זאת אומרת, כשעיר באה עם איזשהו קונספט, יש לו היום צוות בלוזן שמתחיל לאבד איתו את היכולת לארח בעתיד משחקים. זאת אומרת, אנחנו כבר לא באים במצב... קורדינשן קומיטי. כן, אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו כבר נמצאים, עושים... לא עיר רוצה לבוא ולארח, אלא היא מציעה איזשהו קונספט, וגם מבחינתם היום זה גם יכול להיות קונספט של שתי מדינות שיערכו אם זה אפשרי, כיוון שהעומס הזה, גם, זאת אומרת, גם התשתיתי וגם היכולת הזאת של כן לפזר את המשחקים בכמה שיותר מקומות, עומד לנגד אליהם, ולכן זה סוג של דיאלוג שלא היה עד העת הזו, של האופן ש...
בו יערכו את המשחקים בעתיד. יותר מזה, אני יכולה להגיד לך, אני חברה בוועדת הדיגיטל וטכנולוגיה של ה-IOC, ואני יכולה להגיד לך שהיום כבר חושבים על איך לתת לוועדות המארגנות עוד תמיכה גם טכנולוגית. כי תחשוב שכל ועדה מארגנת מתחילה להמציא מחדש את כל הנכסים ואת הפיתוחים, ומזמינה ספקים וזה וזה, אבל יש דברים שהוועד האולימפי יכול לתמוך, ואם הוא יכול לפתח דברים טווח ארוך, זה הרבה יותר טוב. אוקיי, בואו נבוא לדבר טיפה על המקצועות ועל על הענפים השונים, ובסופו של דבר לשם כך התכנסנו, והזכרת קודם את השיקולים הכלכליים לעומת המסורת, אז בואו נדבר רגע על העניין הזה. המסורת חשובה מאוד בתנועה האולימפית, את זה אנחנו יודעים, פריז 2024 מתקשרת עם פריז 1924, המשחקים האולימפיים המודרניים, כמובן זה הידהוד למשחקים האולימפיים הקדומים, והמסורת משחקת תפקיד גדול מאוד. ועל רקע זה עולות כמה שאלות, האם ענפים מסוימים שמלווים את התנועה האולימפית פחות או יותר מראשיתה, אבל אולי הם לא כלכליים מספיק, יכולים להישאר. אז מה עמדתך השיקולים להוציא ענפים מסוימים מן התוכנית האולימפית? אחד הדברים שאנחנו למדים מאיך בודקים את הנושא הזה, זה לא רק העניין שהענפים האלו מייצרים, אוקיי? תיקח, מדברים תמיד על ההאבקות או על הגולף או על זה, יש את העניין, איך מודדים עניין? מודדים אותו לפי רייטינג או לפי כמות אנשים שנכנסים באצטדיון או באולם, והכנסה במקום. אבל אתה, עוד דבר שמודדים בוועד האולימפי, זה העלות של הצילום של אותו ענף, נניח תיקח את השייט. שייט, כדי לצלם אותו, אתה צריך להשקיע הרבה יותר מצלם ג'ודו לצורך העניין, כי אתה צריך לצאת החוצה, אתה צריך סירות, אתה צריך זה, אתה צריך זה. בסופו של דבר אתה מסתכל כמה ספורטאים היו, כמה עניין זה יצר בתקשורת העולמית, וכמה עלה לך לצלם. ויש איזשהו מדד שאתה מחלק אחד בשני, ואתה בעצם יוצא לך, אתה מאבן בעצם את כל הענפים. ואני חושבת שזה אחד הדברים שמעניינים. אני באופן אישי חושבת שיש משקל המסורת. זאת אומרת, לא הייתי רוצה לשמר את כל הענפים של יוון העתיקה, ולא הייתי חושבת שזה, אבל יש בכל זאת איזשהו משקל המסורת. אבל אני גם הייתי מציעה... קרטיון לא נמצא כרגע על הפרק, אבל כן, זה ה... כן, אבל הייתי גם מציעה להסתכל פעם אחת על נושא האלימות. יש ענפים שהם מאוד מאוד אלימים, ואולי לא באלימה לתרבות הספורט של עשרות שנים האחרונות. וגם הייתי מציעה להסתכל בעתיד על נושא של שיפוט הוגן ואובייקטיבי. יותר פחות ענפים סובייקטיביים. לא, תראה, אני באה מענף לכאורה לא סובייקטיבי, אבל אם תסתכל על השינוי שעשה בהרבה שנים האחרונות, פעם אני זוכרת שהיינו, בכל תחרות היו שלושה יושבים על המזרון ולא יורדים מהמזרון, כי הם היו ממש מחכים שהקהל יצעק וזה, כי הרגיש שדפקו אותם. אבל אתה מדבר על אולימפיאדות, אני מדברת על טורנירים. והיום אתה לא רואה את זה קורה. היום המערכת שיפוט היא הפכה עוד יותר אובייקטיבית ויש תבר וכן הלאה. אבל יש עדיין ענפים ש... אתה יודע, לא רק שיש את לא את הנושא האובייקטיבי, גם יש הרבה פעמים תחושה שמתנהלים שם דברים. ואני חושבת שבסופו של דבר במשחקים האולימפיים צריכים להיות, צריך להיות מזוג של ענפים שגם מעניין את הנוער וגם נושא מסורת, וגם זה וגם זה, אבל גם יש בו את האלמנטים... את מאתגרת בעצם שניים מהמקצועות הכי פופולריים, את ההתעמלות מכשירים ואת ההחלקה המונדת על הקרח, אם אני הולך למשחקי החורף, כנושא בעייתי, אוקיי, בוא טיפה נתקדם. אני מאתגרת גם את הוועד האולימפי הבינלאומי או את ההתאחדויות, לעודד אותם, שאם הם רוצים להישאר בתוך העולם הזה, אז הם צריכים לדאוג ככל שניתן, לשמור על אובייקטיביות. עמיחי, למסורת, יש לדעתך מקום בשימור ענפים? כל התנועה הזו היא בסופו של דבר רצון או חזון של אדם מסוים לשעתק את ההיסטוריה העתיקה ולהביא אותה לסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. אנחנו דיברנו מקודם על מסורת או על יציבות. בסופו של דבר, מעט מאוד ארגונים או מדינות קמו בסוף המאה ה-19, ונמצאים היום בעשור השלישי של המאה ה-21, והם יודעים מה הקש פלוב שלהם קדימה. אני לא יודע מה יהיה במדינה, אנחנו מדברים עכשיו גם בעת הזו של גירעונות גדולים או הוצאות ציבוריות גדולות. הוועד האולימפי הבינלאומי יודע מה הוא אמור לקבל, איך הוא הולך לכלכל את צעדיו. וזה חלק מתוך המסורת הזאת. כשדיברת על מסורת,
זה חלק מתוך גם אחריות של הוועד האולימפי הבינלאומי לענפים השונים, בין אם הם גדולים לבין הקטנים, והעניין הזה של הסולידריות שכולם נמצאים בכפיפה אחת, גם אם זה ענף שכמעט לא מוכר, נגיד בספורט הישראלי, קרב חמישה מודרני, לעומת ענפי הבסיס של התנועה האולימפית, של אתלטיקה, שחייה והתעמלות, שבעצם זה שהם נמצאים שם, הם מעניקים מטריה לכל הענפים הקטנים. אז העניין הזה של המסורת, וכמו שהוצא כאן על ידי יעל, יש פה כאלה שהם מושכים קדימה ושומרים על האחרים הקטנים יותר. זאת אומרת, בואו נעשה רגע ניגז באופן יותר קונקרטי, היאבקות. שזה עולה אחת לכמה שנים הרעיון להוציא אותו, וקרב חמש מודרני שהזכרת אותו. זה שני ענפים שהייתם משאירים אותם בתוכנית? אני אין לי דעה מוצקה לעניין הזה. אני חושבת שקשה לי סתם להגיד משהו באוויר. אני חושבת שצריך לראות נתונים, צריך להבין את הרפרנס, צריך לראות אם לא, מה כן. אני חושבת שזה החלטות מאוד מאוד כבדות להוציא ענף עם מסורת. וכדי לעשות את זה, צריך סיבה מאוד מאוד טובה. אבל זה קצת יהיה לא רציני מצידי, אתה יודע, להגיד. אני חושבת שבסופו של דבר, מאחורי ההחלטות האלו מסתתרים, או לא מסתתרים, עומדים ספורטאים, אם זה בהתעמלות שדיברנו קודם, ואם זה בכל ענף, ספורטאים שמקצוענים, וזה החלום שלהם, וצריך להיות מאוד מאוד זהירים בהחלטות האלו שעושים. אבל מותר לחדש, מותר לעשות, מותר... אז בוא נתעקש איתכם רגע, אני רוצה דווקא להישאר על העניין הזה, כי זה שני ענפים שעשו שינויים מאוד משמעותיים כדי להיות יותר אטרקטיביים ויותר לדבר על הנוער. קרב חמש מודרני צומצם ליום אחד ולא, ועשו כל מיני שינויים בסדר המקצועות וכן הלאה. גם היאבקות עשו שינויים חוקתיים שונים, הוציאו את הפרטר ועוד דברים אחרים, ועדיין זה לא הפך ללהיט. האם יש תבוא הנקודה שבו נגיד זהו, או ש... בוא נשאר לקרב חמש מודרני, שזה בניגוד להיאבקות, שזה עוד מקצוע מיוון הקדומה, האם צריכים אותו? האם זה חשוב? הוא נמצא שם יותר מ-100 שנה. שוב, אותו חזאי של המשחקים האולימפיים, מי שהקים אותם, זה בעצם המשחקים, ענף הספורט של... בוא ניתן לו שם, דקוברטן. דקוברטן. פייר דקוברטן. פייר, אנחנו ביחסים. ביחסים טובים, או פרדי, כי זה פייר פרדי דקוברטן. אז פרדי, מסלחו לי, קרוביו בצרפת, אחורה. אנחנו נמצאים במצב שבו זה בעצם זה ענף ספורט, שהוא בצלמו, זה הענף ששם הוא ראה את האביר המודרני. ויהיה קשה, אני אומר, בענף הספציפי הזה יהיה מאוד מאוד קשה לבוא וללכת נגד אבי התנועה, על אף שהוא כבר לא איתנו כמעט 90 שנה, לבוא ולהוציא את הענף הזה. מצד שני, כמו שאמרת, עשו בו שינויים ועדכונים, והפכו אותו למעודק יותר, כדי שנגיע למצב שבו משלושה ימים אנחנו הופכים ליום אחד, וזה גם בשיקולים שגם שיעל אמרה, יום הפקה הוא יום הפקה, ולכן ברגע שידקו אותו, אז יש, זאת אומרת, לא בכל העולם עוסקים בענף ספורט הזה, והוא ענף ספורט שהוא באמת מורכב, אבל השיקולים להוציא אותו, גם מה שאמרתי מקודם, זה אחריות. כי אם יוציאו אותו, סביר לנו שהוא כבר לא יתקיים. זאת אומרת, הוא יתקיים או בווליום כל כך נמוך, שהוא פשוט ילך ויתפוגג לחלוטין, ולכן שזה חלק מתוך השיקולים של מה קורה אם אני מוציא. טוב, אני באמת חושבת שאין פרות קדושות. מצד שני, צריכה... לא, מצד שני, החלטה כזאת היא סתם, ההפקות, שאוקיי, אני כאילו באה מספורט אח כזה, אומנם ממדינה אחרת, אומנם מזה, אבל בסוף זה מעולם האומנויות לחימה, אומנם זה לא יפני, אבל לא אסיית, אבל אני חושבת שבסוף, כדי להוציא ענף, צריך סיבות מאוד מאוד טובות. אני פחות פקיעה בקו חמש מודרני, אני... יותר פקיעה באחרים, אבל אני באמת חושבת שצריך סיבה טובה, וזה אחריות כבדה. לא, עוד פעם, לא רק בגלל המסורת. מסורת זה דבר חשוב, במיוחד בגלל הספורטאים שנמצאים מאחורי המספרים והמילים והשמות. וצריך לראות באמת, אם יש ענף אחר מספיק חשוב, או מספיק צומח, או מספיק מעניין, שזה ראוי להוציא ענף, וגם אם יש טרייד-אוף, יכול להיות שספורטאים של חמש מודרני הוא יכולים למצוא את עצמם, או שזה לא הספורט הראשי שלהם, ספורט משני שלהם, יכולים למצוא את עצמם בענף אחר שהם טובים פה לא פחות, ולעומת זאת ענף כמו ההפקות שאולי אין להם ללכת, אז אני חושבת שיש פה הרבה שיקולים. אוקיי, אנחנו נדבר על הענפים שמתדפקים על השאר, אבל לפני כן עוד נקודה אחת.
בשנת 1987, היה איזשהו דיבייט מאוד מעניין בבריטניה, מי שהוביל אותו היה רץ 10,000 ברדן פוסטר, המחקים ארוכים, גם 5,000, נגד הטניס, כלומר נגד הטניס כענף אולימפי. הטענה שלו הייתה שענף שמרכז העניין בו הוא לא המשחקים האולימפיים, לא צריך להיות שם. כלומר, לטניס יש את ווימבלדון, יש את התחרויות הפתוחות שהן המרכזיות אצלו, לגולף שעכשיו נכנס, יש את התחרויות המרכזיות שלו, וכן הלאה וכן הלאה. ונשאלת השאלה, אני כבר לא מדבר על בייסבול או על דברים אחרים, תכף נגיע גם לכדורגל, והשאלה אם באמת יש מקום לענפים מהסוג הזה, ענפים שהעניין המרכזי שלהם הוא לא המשחקים האולימפיים, בתוכנית האולימפית. בוא נתחיל איתך הפעם, מיכל. בעבר המשחק, שני הענפים האלה שהזכרת, גולף וטניס, היו חלק מתוך התוכנית האולימפית, אבל בגלל שהיא במשך עשרות שנים התבססה על ספורטאים חובבנים, וענפי הספורט האלה, גם הגולף וגם הטניס, הפכו להיות מקצוענים, אז הם הוצאו מתוך התוכנית האולימפית. ברגע שהוועד האולימפי הבינלאומי החליט ב-1981 לפשט את המשחקים, בעצם להגיע למצב שבו ההתאחדויות הספורט הבינלאומיות הם אלה שקובעות מי הספורטאים שיהיו, ואז ניתן למקום לענפים מקצוענים או לספורטאים מקצוענים לבוא ולהופיע, אז החזירו את הענפים האלה. אנחנו ניקח אותם 4 שנים אחר כך, גם הגיעה הדרים טים האמריקאית שלפני זה לא הייתה. אז אני אגיד, הם נמצאים, השחקני הכדורסל האמריקאים נמצאים בטופ, אבל הטניסאים והגולפאים פשוט הוצאו והוחזרו אחרי כ-60 שנה לתוך המסגרת. אז כך שכשהיה דיבייט הזה ב-87, זה נכון לסיטואציה שהעולם הספורטיבי היה בה כי המקצוענים הלכו בדרך שלהם, והוועד האולימפי הבינלאומי ברגע שהוא שינה את המוד שלו וכן הכניס מקצוענים, אז הוא החזיר את משהו, את מה שהיה לו מלכתחילה שם. כן, אבל גם הגולף וגם הטניס הוצאו מהתוכנית האולימפית לפני מלחמת העולם הראשונה. ואז שני הענפים האלה, נכון שהיה בהם מרכיב מקצועני מזערי, אבל בעיקר בגולף, אבל המקצוענות שם מתחילה אחרי מלחמת העולם השנייה, כלומר הם הוצאו עשרות שנים לפני המהלך המקצועני, כלומר כבר אז הייתה איזושהי תחושה לא נוחה איתם. מבחינתך, לא מתסכל? ממש לא, ממש לא. אני חושבת שהמשחקים באולימפים זה חגיגת הספורט הגדולה בעולם, לא משנה כמה ווימבלדון הוא ענק וכמה הסופרבול הוא ענק וכמה המונדיאל וזה, בסוף אין ספורטאי בעולם. כולל מייקל ג'ורדן, וכולל פדרר, וכולל כל אחד שדבר עליו, אין ספורטאי וספורטאית בעולם שלא רוצים להיות חלק מהחוויה האדירה הזאת, ולשלול מהם את הזכות הזאת, זה בעיניי דבר לא נכון, וגם הצופים. בסופו של דבר, כשהצופים מסתכלים על החוויה האדירה הזאת, שיש בה את כל הענפים בעצם המובילים, הם יכולים לראות, כל אחד יכול להתחבר לשלושה, ארבעה, חמישה, עשרה ענפים שהוא אוהב. זה חגיגת ענק, ואני חושבת שזה דבר נכון, וככל שניתן להמשיך לייצר את הקיבוץ גלויות הזה, או את תיבת נוח הזאת, זה דבר נכון ומבורך. אם תשאל את הספורטאי הכי גדולים בעולם, ואני ראיתי אותם בכפרים האולימפיים במשחקים שהייתי, תשאל אותם אם הם היו מוותרים על החוויה הזאת, או מה חמשת האירועים הגדולים בקריירה שלהם, אני מבטיחה לך שהם היו נוקבים במשחקים האולימפיים כאחד מהם, ואני חושב שזה דבר נכון. ואולי יש מקום לשנות טיפה את הפורמט. כלומר, בוא ניקח את הגולף לצורך העניין. יש תחרויות גולף מאוד פופולריות. המשחקים האולימפיים, טוב, זה עדיין צעיר, זה היה רק בריאו מאז שחידשו את הדברים. אבל לקחו, טורניר שהתקיים בריאו הוא טורניר רגיל, הוא טורניר של 4 ימים, של 18 גומות בסיבוב. יכול להיות שאפשר לשנות את הפורמט, לפורמט שמתקיים ברדר קאפ, לפורמט של נבחרות, או לדברים שהם קצת שונים, כמו ש... את הרוגבי שהכניסו, לא הכניסו את הרוגבי יוני, הכניסו את הרוגבי שביעיות. אולי כדאי לשנות את הפורמט כדי להפוך את זה למשהו מקורי יותר, מעניין יותר, שכן יתאים, שכן יהיה גולת כותרת? ייתכן, אני אומר, אבל אם אתה הולך לריידר קאפ ונלך לראשית השיח שלנו, ברגע שאתה מבין נבחרות, אז אתה כבר מכפיל את מספר הספורטאים שיבואו ויופיעו. ואז אם אנחנו רוצים להיות באיזשהו סוג של גג עליון של ספורטאים שמגיעים, או המספר שלהם, אז אנחנו מגיעים לאיזשהו סוג של התנגשות. כמו שגם אמרת, פעם ראשונה הגולף היה ב-2016. לומדים, כמו כל דבר. זאת אומרת, מנסים לתקן או לשפר. יכול להיות שאנחנו נראה במהדורות הבאות של המשחקים האולימפיים. את הגולף קצת שונה, לא רק בפורמט של טורניר מייג'ור של 4 ימים, אלא אולי נאמר גם נשים גברים, הכל יכול להיות שם. זאת אומרת, אפשר לייצר כל מיני רעיונות, וזה יהיה לפתחם של החברים של יעל בלוזן, כדי שיבואו והחליטו את ה...
ההחלטות האלה. גם אל תשכח שבסופו של דבר ההחלטות האלו נלקחות בין ההתאחדות או האיגוד הבינלאומי, שהוא יש לו את הידע, אני, עם כל הכבוד מה אני מבינה בדיוק בגולף, כן נבחרות, לא נבחרות וזה. אני חושבת שבסופו של דבר יש התאחדות בינלאומית, יש את הוועד האולימפי, הוועד האולימפי רואה צורך להנגיש או להוריד או זה, הוא ניגש להתאחדות הבינלאומית ומבקש ממנה לתת את הפתרון. אני חושבת שזה הדבר הכי נכון בסופו של דבר, על סמך כל התמונה הכוללת, ואני בטוחה שנותנים על הדברים האלו את הדעת. אוקיי, כדורגל, צריך להישאר? בעיניי כן. כי זה מין טורניר מומצא כזה, זאת אומרת, זה לא בדיוק נבחרת לאומית, וזה לא... נבחרת נדמה לי עד גיל 23, או טבע, זה ההזדמנות של שחקנים, היום כבר אנחנו רואים כוכבים ענקיים בליגות האירופאיות בגיל 23, כבר בגיל 19 ו-20 יש כאלה, ולדעתי זו הזדמנות שלהם לחגוג את היכולות שלהם קבל עם ועולם. בעיניי, עוד פעם, זה לכבוד התנועה האולימפית, זה לכבוד השחקנים, זה לכבוד הצופים. בעיניי זה אדיר. אני אראה גם למסורת. בסופו של דבר זה היה הטורניר הקבוצתי הראשון שהיה במשחקים האולימפיים. הספורט הפופולרי ביותר בעולם. ויש פה איזשהו סוג של טרייד-אוף, שהענף שכל העולם מכיר אותו, אם הוא לא יהיה חלק מתוך החגיגה הזאת, יש פה סוג של טעם חמוץ. נכון שזה שוב, אני אומר, כאילו, גם בגלל הגודל של פיפה, שזה כבר, זאת אומרת, התאחדות הכדורגל העולמית, אל מול הוועד האולימפי הבינלאומי, אז נקבעו הכללים האלה שזה לא נבחרות לאומיות של הטופ של הטופ, אלא הדור הבא, מחוזקת. זאת אומרת, הנבחרות האלה מחוזקות. יש בזה משהו יפה. Okay, כן? אני מסכים, אבל אני אומר לכם מה החשש שלי עם העניין הזה, כי לי יש קצת אי נוחות עם הענפים מהסוג הזה, כי כל ג'ודוקה או אתלט או מתעמל יעשה הכל כדי להגיע למשחקים האולימפיים. לעומת אנחנו רואים לא אחת שחקני כדורסל מה-NBA שמוותרים על ההשתתפות, שחקני אוקי קרח מה-NHL מוותרים על ההשתתפות, ושחקני כדורגל שמוותרים על ההשתתפות, ולי זה קצת מפריע, כי כמי שרואה במשחקים האולימפיים את החג החילוני האולטימטיבי, קצת חבל לי שיש ענפים שלא מתייחסים לזה באותו חרדת קודש. אני חושבת שאחד, יש חמצן לכולם ויש מקום לכולם, ולי כג'ודאית לא רק שלא מפריע שמגיעים מענפים אחרים, אלא אני חושבת שאנחנו מכבדים אחד את השני, וזה רק מעצים את החוויה. ולהיות בכפר אולימפי, שיש בו 11,000 ספורטאים וספורטאיות, אתה יודע, ממגוון ענפים, למעלה מ-200 מדינות, זה דבר אדיר. ואני חושבת שזה גם בסדר, לפעמים אנחנו גם רואים אפילו שחקני כדורסל שלפעמים מתלבטים לחזור לאימוני נבחרת או לזה, לפעמים יש עומס מאוד גדול על שחקנים, על כוכבים, לפעמים יש פציעות. ואתה יודע, אנחנו לא יכולים להיכנס לכל אחד לרזולוציות שלו. בסופו של דבר, מה שאנחנו מקבלים זה חוויה ענקית, זה חוויה מגוונת, זה עוצמה אדירה, ובסוף אני יכולה להגיד לך מתוך מחקרים שהתנועה האולימפית עשתה, הלוגו של הוועד האולימפי, חמשת הבאות שלנו, הוא הרבה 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 יותר ברמת מודעות ועדה מכל לוגו של כל ארגון ספורט אחר בעולם, כולל פיפה. ואין ספורטאי בעולם שלא חושק להיות שם. אני ראיתי את פדרר משחק ואני ראיתי את הדרים טים בלייב, ובסוף זה דבר אדיר. אני אקח אבל לנקודה אחרת. בסופו של דבר הכדורגל היה שם, והטורנירים הגדולים האמיתיים של כדורגל נשים בשנות ה-90, של המאה הקודמת, התחילו במשחקים האולימפיים. זאת אומרת, אז לולי הכדורגל של הגברים, שאולי הוא נמצא בלבל יותר נמוך, סביר להניח שהפריצה הזאת של כדורגל האנשים שאנחנו חווים אותם בשנים האחרונות, לא היה קורה, כי הבסיס שלו התחיל מהמשחקים, בעיקר מהמשחקים של אטלנטה 96. והמקום הזה שבו גם, דיברתי מקודם על סולידריות, אז יש משהו שמושך את החלש יותר, או את הצעיר יותר. וסביר להניח שאני אומר בכדורגל, כדורגל הגברים יש לו בית גדול יותר ורחב יותר, אבל הוא נתן את הנישה או את הפריצה לכדורגל הנשים בכלל, אני אומר בתוכנית המשחקים האולימפית, אבל בכלל במה שאנחנו רואים בכדורגל הנשי היום בעולם. דיברנו קודם על ענפים שמתדפקים על דלתה של התנועה האולימפית ורוצים להיכנס. יש כאלה, אנחנו יודעים, ויש כאלה שנדחים ומגישים מעמדות פעם נוספת, ולדעתי אנחנו כבר בטוקיו עתידים לראות טיפוס, חמישה ענפים חדשים, כולל כדורסל הסטריטבול ועוד דברים אחרים. אנחנו יודעים שבפריז הברייקדנס אמור להיכנס ועוד ענפים נוספים. וחלק לצאת. אז בוא, על הצד דיברנו, בוא נהיה עכשיו פוזיטיביים. איזה עוד ענפים מתדפקים כרגע על דלתה של התנועה האולימפית ומדברים עליהם או רוצים להכניס אותם? תראה,
תראה, יש בסופו של דבר, אני חושבת שזה לא רק מי שמתדפק, אלא איך ה-IOC רואה את העניין הזה. בסופו של דבר, אנחנו היום מתמודדים כתנועה אולימפית בכל מדינה, וה-IOC כמוביל, עם לנסות וכל הזמן לאגד את הדור הבא, את הנוער. וזה לא חוכמה רק להסתכל על מסורת, זה נורא חשוב. בסוף אתה רוצה שהמוצר שלך יהיה מוצר נחשק. וכמוצר נחשק, אתה רוצה שהקהל, היום הקהל נמצא בטלוויזיה, אבל הוא נמצא הרבה מאוד במסכים הקטנים, יותר ויותר במסכים הקטנים. היום בדיוק ראיתי מחקר שבשנת 2020, האנשים המבוגרים, הדור השלישי, צפה ב-3.5 שעות מסכים ביום. לעומת הנוער והילדים שצופים בפחות שעות, אבל כמעט הכל במסכים הקטנים. ואנחנו בסופו של דבר צריכים להסתכל איפה דור העתיד שלנו, גם של ספורטאים וגם של צופים. אנחנו צריכים לקרב אותם אלינו. ולכן אני חושבת שזה לא כל כך משנה מי מדפק ומי רוצה ומה זה, אנחנו צריכים להסתכל מה החזון שלנו, מה הצרכים שלנו, ולחבר אלינו את את הכיוונים האלו. ואתה רואה את זה בחמישה ענפים שנכנסים לטוקיו. יש את הקראטה שיפן רצתה וביקשה, אבל יש באמת ענפים, וגם הטיפוס שהוא מאוד חזק ביפן. יש ענפים צעירים, דינמיים, מושכי קהל, מושכי נוער, שאולי לנו כמסורת נראים פחות, אתה יודע... כקשישים, זה בסדר, אני... כן, וזה, ותמיד אנחנו יכולים להסתכל, וזה פחות, וזה לא ממש ספורט וזה. אבל תסתכל, אני אסתכל על הבן שלי, או על... או על חבר'ה צעירים, הם מבחינתם, זה וואו. ואנחנו צריכים למזג בין התובנות האלו. ואני חושבת שבסופו של דבר, מי שלא לוקח את, אתה יודע, את הפיקוד והולך קדימה עם חדשנות ומאמץ חדשנויות, ימצא את עצמו מאחור, והתנועה האולימפית לא יכולה להרשות לעצמה את זה. אז את הצגת את הקריטריון של באמת להנגיש את הספורט לקהלים חדשים, לדור חדש וכן הלאה. יש עוד קריטריונים לדעתך שצריכים לשמש בניסיון להכניס ענפים חדשים? משהו, בסופו של דבר התנועה האולימפית מסתכלת על העולם כאל קהל היעד שלה, וצריכים, בוא נגיד, אלה שכבר נמצאים בתוכו, אז הם כבר מכורים, צריכים להביא את החדשים שעוד רק עכשיו נחשפים. ולכן אני חושב שהטנדנציה תהיה לכיוון אלה שעדיין לא נמצאים בתוך המעגל הזה, כמו שיעל ציינה כאן, כי בסופו של דבר החבר'ה הצעירים, הם אלה שצריכים אותם, כדי שכל המגמה הזאת תמשיך. כי מה שהיה טוב, שוב, בסוף המאה ה-19, לא נכון בדיוק למאה ה-21, ולכן יש את העדכונים האלה ואת השינויים האלה. ואני מתאר לעצמי שאולי ענפי ספורט יותר אקסטרימיים ייכנסו, דברים ש... תראה, אגב, דרך אגב, את הטיפוס. אנחנו מדברים פה מה קרה מהנינג'ה, 3 שנים, איזה טירוף. בסוף הנינג'ה, רוב האנשים בעולם שמנצחים שם, זה מטפסים. תראה איך הקהל מתחבר אליהם, תראה מה זה עשה. באמת שהייתה פעם תחרות כזו במשחקים האולימפיים, ב-1900, בפריז. כן, כאילו איזה תחרות ימאי, משהו כזה, הם היו צריכים לצלול מתחת לסירות, לעלות, לטפס על חבל, ועוד כאלה דברים. טוב, זה לא המסלול שראינו אצלנו, אבל... אבל תראה מה זה עשה לדור הילדים. תסתובב בפארקים, ותסתובב בספורטקים, ותראה איך ילדים והורים יוצאים ומנסים ומתאמנים וזה. זה דבר אדיר. עכשיו, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להתחבר, לא רק לנהל את הקיים, גם להתחבר ל... אני לא רוצה להגיד טרנדים, כי זה מבוסס על ספורט חזק ואמיתי, אבל כן, כשהקהל אוהב את זה, זה דבר נהדר. והטיפוס, לדעתי, ביפן, יזכה לעדנה מאוד גדולה. טוב, יש פה טרנד, הם קוראים לזה אפילו אורבניזציה, כלומר ההכנסה של ענפים כמו הסקייטבורד והטיפוס והסטריטבול וכן הלאה, כולם באותו ליין. אבל באמת... זה לא טרנד שנולד אתמול ויעלה מחר. סקייטבורד, כל מי שהילד, היה לו חלום לנסוע על סקייטבורד כמו שצריך ולעשות הקפצות וזה ספורט קיים, אנחנו פשוט. קצת בתנועה אולימפית אליטיסטים, אז אתה יודע, אנחנו מתייחסים לחלק מענפי הספורט שהם לא אולימפיים, אנחנו מתייחסים כמשהו זה, אבל מי אמר שחץ וקשת הוא ענף ספורט יותר קשה, יותר מדהים, יותר נחוץ, יותר זה מסקייטבורד או טיפוס? או ברייקדנס? גם לא אמרנו שלא, אבל אני חושב, בסופו של דבר, אנחנו חייבים לאמץ חדשנות. אוקיי, אפשר לדון בעוד כמה ענפי ספורט שלעניות דעתי, למשל, נושא כמו הקריקט של
2020, ה-T20 כמו שהם קוראים לזה, שהופך זה הליגה השנייה העשירה ביותר בעולם בהודו, והליגה האוסטרלית חזקה מאוד, ענף שלדעתי ידפק על דלתות התנועה האולימפית, ואני מעריך גם ייכנס שם מתישהו. סקווש כבר כמה שנים מנסה להיכנס, אני מניח שיהיו עוד כמה ענפים מהסוג הזה. אוקיי, ואם אנחנו כבר בעניין הזה, וכבר מדברים על הדור הבא וכן הלאה, לתנועה האולימפית יש גם איזושהי משמעות חינוכית. עכשיו, לפני כמה ימים, כהכנה לפאנל של היום, נכנסתי לכמה אתרי ספורט באינטרנט, כולל אתר ערוץ הספורט שלנו, ויש שם רובריקה מאוד גדולה ומאוד אקטיבית מבחינת תגובות שהיא מקבלת, שנקראת משחקי מחשב, e-games. והרעיון שאולי נכניס מתישהו את ה-e-games לתנועה האולימפית כבר מרחף באוויר. כלומר, הרעיון הוא בוא נחשוף אותנו, נחשוף את התנועה, נחשוף את הרעיון האולימפי לאוכלוסיות חדשות, לדמויות שהן לאו דווקא הטיפוס הספורטיבי המובהק, אלא אנשים שאולי באים מרקעים טיפה אחרים וכן הלאה. אז מה דעתכם? אני אלך כאן אני עכשיו הולך לעניין המסורתי. אני חושב שכאילו זה הגדרה של מהו ספורט, ומה אנשים רוצים בסופו של דבר לראות או להריח, מה שנקרא, אם אתה מגיע למגרש הכדורגל, אתה רוצה להריח את הדשא, או שאתה רוצה לראות את עגלי הזיעה, וחבר'ה שאני מכבד אותם מאוד עם אוזניות וג'ויסטיק, וזה עדיין לא זה. זה נראה לי... וסקית צ'יפס. זה משהו אחר, או פחית בירה ליד, זה מצוין, אבל זה לא יכול להתחרות בריגוש האמיתי ובמאמץ שאתה יכול להעריך, שמישהו אחר שאתה רואה אותו. שאתה רואה ספורטאי אמיתי ואתה מבין את כל הדרך שהוא עשה, את כל המאמורות האלה וכל האימונים כדי להגיע ליום התחרות הזה, זה משהו אחד. כי להיות במחשב, אז נכון שיכול להיות שיש להם מיומנויות משחקיות מצוינות, אבל כולנו נמצאים במחשב. אבל לקחב על מזרן הג'ודו או לקפוץ 1.65 מטר עם סוסים, זה משהו אחר לגמרי. אתה צריך איזשהו אומץ אחר, איזשהו להסתכל ליריב שלך בעיניים. פה זה כבר, זה עדיין מרוחק מדי. אליי זה לא מדבר, אבל אני לא מקבל את החלטות. למרות שאני אגיע לאותה מסקנה של המחאה, אני רוצה להציג את זה קצת שונה. אני חושבת שאני גם הייתי נוכחת בלא מעט דיבייטים בוועד האולימפי הבינלאומי, גם בוועדת המרקטינג וגם בדיגיטל לגבי העניין הזה. אני חושבת שכשמסתכלים על הנוער ועל העולם הזה של הגיימרים, שהיום התחילו לקרוא לו אי-ספורט, אבל עולם הגיימרים, אז באמת גם הם עשו שינוי והתפתחות מאוד גדולה. אבל בסוף הם מרכזים המון המון attention של הנוער. ואנחנו עושים, ואני מסכימה איתך מאוד על ההבחנה הזאת, בין מה זאת הגדרה של ספורט, שיש בה פעילות גופנית, לבין תחרות. אנחנו לא מורידים מערכה של תחרות או מערכם של אימונים, בניגוד למה שאמרת, מאנשים שהם לא עושים ספורט. גם שחמט, זה תחרות חשיבה מדהימה, אבל היא לא נופלת בהגדרה של ספורט. ואותו דבר ברידג' ואותו דבר משחקי מחשב. אני חושבת שמשחקי מחשב זה תחום אדיר. אני גם בעוונותיי לגילוי נאות בתחום העסקי שלי, אני מבינה בו ומתעסקת בו. ועם זאת, אני חושבת שאין לו מקום בתנועה האולימפית כחלק מתוכנית המשחקים, כחלק מתוכנית חלוקת המדליות. אני חושבת שזה יכול להיות חלק מהחוויה של הכפר האולימפי. אני אפילו הייתי לוקחת ועושה תחרויות משולבות בין ספורטאים שאוהבים להיות גיימרים לגיימרים, מין תחרויות משולבות כחלק מהפן של הכפר האולימפי. וצריך להבדיל בין גיימרים רגילים לאי-ספורט. מה זה בעצם אי-ספורט אמיתי? יש נדמה לי פחות או יותר שני ענפים, שזה אופניים והחלקה, או סקי בזה, שזה אי-ספורט שאתה יכול לשבת, ובתקופת קורונה עשו את זה לא מעט, אתה יכול לשבת כאן, שיהיה לך פה מסך של הטור דה פרנס, יהיה לך אופניים מקצועיות, ואתה תוכל לתחר מול מישהו שיושב, או אנשים בכל העולם, אונליין, בתחרות, וזה יחשב ממש תחרות ספורט. כי יש בזה אלמנט של פעילות גופנית, יש בזה אלמנט של תחרות, של מדידה וכן הלאה. אוקיי? ועדיין זה אונליין. אז זה, וגם תשאלו את תומס בך, הוא יגיד לכם, זה ברמת האי-ספורט, זה דומה לתחרות ספורט אמיתית. אבל כשזה כל... מוציא אותנו מהכפר האולימפי, זאת אומרת זה... נכון, נכון. ועדיין, אם אתה רוצה לשלוף מתוך מכלול המשחקים, אחד הדברים שמדברים בתנועה האולימפית, הרי מי שמכיר קצת משחקי מחשב, יודע שיש המון אלימות במשחקי מחשב.
ויש המון תחרות, ויש המון אימונים, ויש, ואין אין באמת, למרות שאם אתה בכושר גופני, זה יכול לעזור לך, אבל זה לא באמת תחרות ספורטיבית. ולכן, אני חושבת שצריך מאוד מאוד להיזהר מצד אחד מלהכניס את זה לתוכנית המשחקים, ומצד שני, כן, ההתאחדויות השונות צריכות לאמץ את האי-ספורט האמיתיים, וכן לראות איך אנחנו מחברים את הנוער לתוך הדבר הזה, כי זה מאוד מאוד חשוב, ומוצאים אותם מהקורסה ומכניסים אותם לספורט אמיתי, וכן אולי לשלב בהוויה, אבל לא ללכת עם זה את הצעד הזה של הכנסה לתוכנית. זאת אומרת, למרות שמדובר בענף שמכניס הרבה מאוד כסף, ענף שיחסית קל לשדר אותו, כן, גם סיגרות מכניס הרבה כסף, וגם בירות מכניס הרבה כסף, אז מה, אז אנחנו לא מחפשים להכניס אותם לתנועה אולימפית. תחרות באישון סיגרות יכול להיות נקודה מעניינת, אבל אני חושב שזה באמת משהו שלא נראה כרגע. לא בבית ספרנו. עד כאן דברנו להפעם. מקווים מאוד שנהנתם. תודה רבה לכם המשתתפים, תודה רבה לכם הצופים, ולהתראות.